איפה השנים הלכתם בטעות לאיבוד? כן, ברור. איך אתה יודע את הסיסמה? נכון. טוב. תן לי את המפתח לאוטו. טוב. רגע, צריך למצוא אותו. נתונים בנדיבה. מה אכפת לי? שנה, יש לך חבילה, לא? כן, יש לי חבילה של... גדולה? 6 גיגה. כמה? כמה אתה משלם עליה? די הרבה. אתה שם את זה על תקציב? ברור, בגלל זה אני לוקח חבילה. לא, אתה יכול גם לקחת פרוסים. לא, אבל זה אני לא רוצה, כי זה... של הטלפון? לא, של הבן אדם. אה, סתם. כן, ועכשיו ירד לי ל-Edge. זה הטכנולוגיה שאתה משתמש בה. אנחנו די קובעים להעיר. הטלפון הזה הוא 5G, יש לי חבילה של 5G. בארץ, פה זה לא... לא, גם פה, גם החבילה פה היא 5G. כן, אבל איך אתה יודע שהטלפון הזה יש לו את התגלים של 5G פה? כי זה טלפון שנקנה פה. טוב, זה האייפון? כן. ראיתי אותו הקיץ, את הטלפון הזה. באמת? כן. הקיץ אבל עוד לא היה. לא, הקיץ שעבר. זה לפני שנה כבר, בן שנה, הגיע הזמן להחליף. איזה אייפון זה? 12. זה נראה נורא קטן. לטליה יש 12. לא, אני יודע כי יש את הגדול ויש את הקטן, אני לא אוהב את הגדול. לא יודע למה טליה אוהב את הגדול. לא יודע. זה עלה איזה $1,300. כן, זה היה גדול. זוועה. זה עלה 1,000. זה גם זוועה, לשלם $1,000 על טלפון. למה? זה טלפון מעולה. אתה יכול ברבע מחיר אותו. קניתי עכשיו להוריד, אייפון 13. יש כבר? כן. אז למה לך 12? משום שכשאני קניתי עוד לא היה 13. עכשיו, כאילו עכשיו, עכשיו? עכשיו, ממש עכשיו, כן. כמה עלה? גם 1,000. איפה קנית? באפל. הלכת לחנות או הזמנת? לא, הזמנתי. והגיע? עוד לא, היה לי בלגן עם ה... אני צריך לנסוע לסן פבלו כדי לקחת את זה. למה לסן פבלו? משום שזה הגיע ל-UPS סטור שם. אלוהים יודע למה, ואני לא הולך להתווכח איתם כשנשאר לי עוד שבוע. למה? שהחזירו את זה לאפל? לא, המטומטמים האלה, אתה יודע, הם דורשים חתימה. כן, אני יודע. אז בפעם הראשונה לא ידעתי, והם השאירו לי פתק. בפעם השנייה אמרתי לנורית, ברגע ש... הם התקשרו לנורית, כי זה הטלפון שרשום שם, והיא לא הבינה בכלל במה מדובר, כי לא אמרתי לה. פעם השנייה אמרתי לה, ברגע שהם מתקשרים אלייך, תגידי להם שאני תוך כמה דקות בא ואני אגיע. אז רצתי מהסיימונס, והם כמובן עזבו, השאירו עוד פתק. פעם השלישית אמרתי, טוב, אני אשאר בדירה. אז המטומטמים לא התקשרו, רק השאירו את הפתק בפעם השלישית. טוב. וזה הפעם האחרונה. נכון. ואז התקשרתי לאפל ואמרתי להם, תגידו להם שישלחו את זה לחנות UPS ליד איפה שאני נמצא. אז זה החנות UPS שהם שלחו אליה בסן פבלו. טוב. זה מצפון לריצ'מונד. אני יודע איפה זה סן פבלו. ממערב לריצ'מונד. זה ממערב או ממזרח? ממערב לריצ'מונד, זה על הים. זה כאילו לא בדיוק בסן פבלו, זה... זה לא כזה רחוק סן פבלו. לא, זה חצי שעה נסיעה, אבל... לא. כן, בדקתי בזה, כן. בסדר, תקשיב, אני בגלל זה לא מזמין מחשבים. לא, והם פתוחים משתיים עד שש, רק בימות של... בפעם הקודמת שבאתי לארץ בכלל הבאתי לפטופ ליד. כל פעם אני מביא משהו. לא, אבל אני לא מבקש ממך להביא את זה. אתה נמצא באמריקה. טוב.
אף אחד גם לא מבקש ממני. לא מעיזים. טוב מאוד. זה ניג'וס קצת. אני לא ביקשתי בחיים אף אחד שיביא לי כלום חוץ מאבא. לא, יכול להיות שפעם אחת כן הבאתי להם, אבל אמרתי להם, תזמין. לאבא אני מביא. בסדר, אם אבא היה רוצה ממני, הייתי מביא לו. תשאל אותו, הוא צריך תרופות. הוא לא מבקש אף פעם. הוא תמיד מביא לו תרופות, אם אתה יודע. אולי הבאתי לאמא משהו. כן. זה המסעדה? כן, קודם, כן, אם אתה רוצה, לא, זה יש בפנים. אני אלך אז לאוטו, אתה צריך להחזיר את הציוד. יש קשי מן המעמדה. כי היא לא נתנה לך קבלה. אני יודע. זה לדעתי ההקלטה האוטומטית של קולות כאלה שהם משמיעים. אני לא חושב שזה כן, כן, אני אומר, איך לא יודע. אבל הוא לא מוביל מפה, הוא מוביל ממקומות הרבה יותר קרובים. אתה רואה לי ככה, יש הרבה. כן, זה מה שכתבתי. אבל אולד טרייל. לא, לא אולד טרייל, זה יש לי גם אולד טרייל. ג'יפי. מה זה זה? זה מפריק, אה? גלן. גלן. עכשיו אחרי שאתה... לא, אבל זה אני לא רוצה, כי זה... זה על האלף. זה גם צבא, לשלם $1,000 על טלפון. למה זה? טלפון מעולה. אתה יכול... אמרתי לנורית ברגע ש... הם התקשרו לנורית, כי זה הטלפון שרשום שם. לא אמרתי לה. פעם השנייה אמרתי לה, ברגע שהם מתקשרים אליי...